זה גובה. היא בקידום לזה. אוי. אופלה! עמית, לא. לא, מה זה? זה גבוהת! יאללה, עמיתי. רגע. עמית, נו, סלטה, לא? עמית, תעשה סלטה. נו, עמית. רגע! תני לי לכם, סלטה, חזק. סלטה. נו, שזה יופי! לא נורא, פעם הבאה, עוד אחד. לפחות עוד אחד. 50. הפתרון שאני עוזר אותה להתחלק לבד. עכשיו. גובה כן, אבל חברים תראי קופץ לבד. עמית, חזק. נתתי לבול. תעשה לה קצת... חזק, עמית. יאללה, תעשי גלגלון. עמית, תעשי גלגלון. הכל בסדר, תמשיכו לקטוע. היא לא יודעת. נו, עמית, תסתובבי נו. אני לא יודע. עליתי עלייך, עמית, אל תלכי. אני לא יודע. את יכולה, חזק. רגלו קדימה מקסימום. כן? וואי, לא, אני הולכת גבוהה. וואי, זה גובה. יש לה בחוץ. יאללה. זה לא מצליח. איך אתה עושה גלגלון? אחת עולה, אחת יורדת. אחת עולה, אחת יורדת. יאללה, כבוד נועה. וואי, נועה עפה. וואי, זה גובה! כנפיים, הציפור.